נתקל האדם בצרור קנים של סוף ורוצה הוא את הקנים לשבור, הוא יפריד אז כל קנה לחוד, כך יוכל לגבור על כל הצרור. כי כל עוד הם צמודים קנה ליד קנה יעמדו איתנים כגוש אחד, אבל אם יפריד בין זה לזה אז גם תינוק ישבור אותם מיד. רק אם יעמדו כך כאגודה אחת ביחד, איש לא ישברם, כך זה את זה הם מחזקים. כך גם בני ישראל כצרור קנים של סוף העומדים מול רוחות ומול אדם, אם פזורים הם כל קנה לחוד אז לרוחות יקל לשבור אותם. אבל אם יצמדו קנה ליד קנה יעמדו איתנים כגוש אחד, לא יוכל איש עליהם לגבור, וככה יעמדו איתן לעד. רק אם יעמדו כך כאגודה אחת ביחד, איש לא ישברם, כך זה את זה הם מחזקים. כך גם בני ישראל כצרור קנים של סוף שרבים מנסים עליו לגבור,